ימים של מתכת והלב נסגר, חיוך כמו כספת. אני אומרת שהדבר ראשון שחשבתי כשהודיעו לנו שהבתים נשרפו, אמרתי, אוקיי, אז יש אפשרות של השכרת דירה, לא משנה איפה, יש אפשרות לקרוון באזור. אמרתי, אני את היישוב לא עוזבת, אני לא הולכת לשום דירה בשום מקום. אם יש קרוון, אני אסתדר עם קרוון. אנשים גרו בקרוונים, אבל אני רוצה איתי את השכונה שלי, את החברים שלי. וזה נתן כל כך הרבה כוח להתמודד, כי מתמודדים יחד עם כל הדברים הקטנטנים, המטורפים, פשוט הזויים. זה טבעי היה להיות ביחד, לעבור את המשוכה הזאת ביחד. כי אנחנו צריכים לעבור פה משהו. ועברנו את המשוכה הראשונית גם ביחד. אז אין סיבה שלא נעשה את זה. תמונה מתקלפת והזיכרון לבד על מרפסת מול מכתש המון, רק שלא תיפול שוב לחושך המתוק המנותק. עונה מתחלפת, נשרף לו עוד יום, השמש בורחת מתוך תהום, עוד תראה אותה זורחת, בסוף הלילה ישתקף מולך במים ברבור לבן. כי נשרף לו עוד יום, נשרף גם הפחד מתוך תהום, עוד תראה אותה זורחת, תגיד לי מה אתה רואה עכשיו במים, אתה לא לבד, אף פעם לא לבד, אף פעם לא לבד, לא לבד, אתה לא לבד. עונה מתחלפת ושוב ראיתי את כל הילדים עומדים ובכזו שמחה אני לא יכולתי לדבר מהתרגשות. אז מה עוד זלגו? עבדו עם כל הלב. מה שביקשו, מה שהיו צריכים לעשות, עשו. איפה יש דברים כאלה? זה נוער הכי טוב שרק אפשר. אני כשהגעתי לבית צוף לפני 38 שנה, הגעתי למצודה, הסתכלתי על הערים מסביב, אמרתי, וואו, זה ארץ בראשית, אני לא זרזה בי. פעם הראשונה שהרגשתי קשר למקום, ופה, אני לא יודעת, כאילו הגעתי הביתה. זה אז עכשיו אני אעזוב. למה? כי שרפו את הבית? אז שרפו את הקירות. אז הם בני קירות חדשים. אבל את ההום שלי לא שרפו ולא ישרפו. אני כל כך שמח שהיישוב מתפתח. זה דבר חשוב מאין כמותו, דווקא בגלל שזה על השקוביות. שיהיה כמה שיותר בתים, כמה שיותר מבנים חדשים ביישוב, שיבואו משפחות, לחזק את היישוב. אם היום אפשר להביא בתים ואנשים, צריך כמה שיותר לבנות. איך אומרים, יש דברים ששייכים לעבר, ממשיכים קדימה. וכשאני עוברת ואני רואה במדרכות, וזה את כל האופניים והבימבות, זה מה שעושה לי שמחה, חיוך. במעשים שלנו, אני חושב שזה מקרין לילדים שלנו, זה מקרין לדור השלישי כבר פה ביישוב, שקיים בכמויות אדירות פה. ואנחנו רואים את הדור השלישי,
מתנהל באותה צורה כמו שראינו את ההורים שלנו מתנהלים. כשצריך מתנדבים, כשצריך נותנים, כשצריך הם שם, וכשקורה משהו הם ביוזמתם באים. מה שראינו אצל ההורים, מימשנו, אנחנו רואים אצל הילדים היום, וזה מדהים, וזה מדהים לראות את זה. אתה מיוחד. תעדכן מה קורה פה. טוב לכם, יונית, אני נמצא כעת מחוץ ליישוב נווה צוף. לפני שעות מספר הגיע לכאן עם משאית מלאה בכלי חשמל. מאיפה? נכון לעכשיו אנחנו יודעים שהיא הגיעה מפתח תקווה. פרטים נוספים הם מסרו בהמשך. מאחוריי, כפי שניתן לראות, עשרות פועלים תימניים שעובדים כאן שעות על גבי שעות על מנת באמת לשפר פה את האיכות חייהם של המשפחות. הלבנות. בתיהם נשרפו ממש בליל שבת. אנחנו נחזור עם עדכונים נוספים. תודה רבה. כבר נראו